בואו איתנו לאתגר. טעים או מגעיל. יש לנו פה גלגל טעמים. כל אחד בתורו יסובב את המחוג, שדרך אגב אני אלתרתי אותו כי זה לא הגיע עם מחוג. הטעם שייצא לו, הוא יצטרך לטעום ולגלות אם זה הטעם המגעיל או שזה טעים. יש תות, אננס, פטל, בננה, תפוח ואבטיח. יאללה, לוי, אתה תהיה ראשון? יפה, מה יצא? אבטיח. אבטיח. הנה, ככה זה נראה. יש פה כזה חור. שיט. לא כזה טעים. אבל זה כנראה לא המגעיל. בסדר? כן. אוקיי, אז עכשיו תורי. אימא'לה! אוקיי, יצא לי פטל. אוקיי, יש לזה ריח טוב. אוקיי, זה טעים. אז יצא לנו פטל ואבטיח. עכשיו יצא לך אננס. איזה מתח. טעים? יכול להיות, אבל לא בטוח. בוא ניתם רגע, אני איתם. יכול להיות שזה המגעיל. זה טעים. זה טעים מאוד אפילו. אני אוהבת אננס. לא. טוב, כבר פתחנו 3 ועדיין לא יצא לא טעים. טוב, בוא נראה מה עוד נשאר. תפוח. תות שדה. אולי התות שדה הוא הלא טעים? זה טעים? אפילו טעים מאוד. בוא לפה, לא רואים אותך. נשאר לך רק את הטעם האחרון, שזה הבננה. לא, תפוח גם. יש גם תפוח. עד שיצא אחד מהם. אוקיי, חזק. תפוח. תפוח, אוקיי. יצא לי תפוח! לא נראה לי המגעיל, נראה לי הבננה. מה, אז אני נתקעתי עם הבננה? איי. צבע של נזלת וריח נוראי. אוי, תביא לי כוס מים, אני רגע מרזים לך כוס מים. לא יודעת, זה לא כזה מגעיל. פשוט אין לו טעם של בננה, יש לו סתם טעם חמוץ כזה מוזר. זה המגעיל. בשביל זה שילמתי על כל זה, לא הבנתי. אז נתראה בפרק הבא היום מפיל את זה. תודה שצפיתם.